בואו אני אראה לכם איך אני עושה בייביליס גרביים שבאמת עובד ונשאר לכל היום. ראיתי מלא בנות שעושות את זה פשוט לא נכון ולא עובד להן, ואמרתי שאני חייבת לעשות מדריך. זה באמת ייקח לכם 5 דקות והגזמתי. אני מתחילה בלקשור את השיער למעלה, אני ממש מחלקת את השיער לשניים. לוקחת את השיער ומתחילה ללפף ממש כמו שאתן יודעות. תקשרו את זה טוב טוב בכל הצדדים שזה לא יזוז לכם במהלך הלילה ובאמת יתפוס. חשוב שהפתח של הגרב יהיה למטה, שממש תוכלו לסגור את זה עם הבייביליס. אחרי שליפפתי חזק וטוב את שני הצדדים למטה, אני מתחילה בלקחת את החלק שקשרנו בהתחלה. הכי חשוב איך ייראה למעלה, בגלל זה אני עושה בנפרד את החלק התחתון לחלק העליון. מלפפת את זה טוב טוב הדוק וקושרת גם למעלה וגם למטה. אם תעשו שלב שלב, מבטיחה לכם שזה יחזיק לכם לכל היום, אין סיבה שלא. ואין פה שום חום, ככה שזה באמת לא פוגע בשיער. פה הלכתי לישון, וכמובן שאני אראה לכם את התוצאה בסרטון אחד, ואני לא אמרח אתכם למלא חלקים כי מיותר. תראו איך זה נתפס על השיער, זה לא הגיוני. באמת חשוב שתעשו 4 ליפופים ולא 2, כי זה פחות תופס. אחרי שהורדתי אני ישר שמה ספרי מקבע כלשהו, זה לא משנה איזה, ומסרקת את זה טוב טוב עם מסרק פתוח, לא מסרק רגיל. עם עליה תוצאה מטורפת, ובלי קשר אני ממליצה לשים אחרי זה איזה קרם על השיער או מוש שהבייביליס יתפס בצורה מושלמת. וזהו, ביי, מקווה שעזרתי.